אנחנו נדבר על האתרוג. התורה אומרת, לקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, ומסורת ביד רבותינו שמאז מימות משה רבינו, ככה הייתה מסורת מהר סיני, שהפרי עץ הדר הוא האתרוג. יש לזה רמז שהוא דר בילנו משנה לשנה, הכוונה היא שעץ אתרוגים בניגוד לשאר עצי הדר הוא עץ שיש עליו כל הזמן פרי, כל הזמן יש עליו אתרוגים, וגם הוא דר על כל מים, זאת אומרת הוא עץ שזקוק להרבה מים ולהרבה למשקה. בכל פנים זוהי המסורת. לפנינו אם כן פרי הדר, האתרוג. כפי שאתם רואים, יש לו ארבע חלקים. נתחיל מלמטה, עוקץ. יש פה חגישה איתי, יש לי קצת איזה בעיה. אז תוך כדי השיעור אני צריך לראות. בסדר, נראה. הוא לא בעיה, אחד דקור. הבנתי, טוב. בסדר, המנה שהביאו עוד כמה אתרוגים. קשה עם סוג נדפס, אני גלטר. טוב, תודה. לא, לא, לא. ובכן, החלק התחתון הוא שבו תלוי האתרוג בעץ, הוא העוקץ. כלומר, בהתחלה הוא מנץ, אבל אחרי זה, בגלל הקוביד, הוא מתהפך, ואז ככה הוא יושב על העץ, וכך הוא מחובר אל הענף, אז זה העוקץ. זה גוף האתרוג, זה גוף האתרוג. מעליו הפיתם, והכתר שמעליו זו השושנתה. אז אם כן, ארבע חלקים באתרוג. כשאנחנו הולכים לקנות אתרוג, אז הדבר החשוב ביותר, זה שנברר מהו הייחוס של האתרוג, כלומר מהי הכשרות שלו. כי האתרוג לכשעצמו הוא עץ חלש, ובדרך כלל הפרי נופל, נושר, ולכן לפני כמה מאות שנים התחילו להרכיב אותו על גבי גזעים של עצים יותר חזקים, כמו חושחש או לימון. כמובן שאם הוא מורכב, אז באמת נופלת בו שאלה, האם אנחנו לוקחים אתרוג או לוקחים חצי אתרוג, חצי לימון. הייתה מחלוקת גדולה בין הפוסקים, והיום שיש לנו ברוך השם הרבה אתרוגים, זה לא כמו באירופה של פעם שהיה בקושי אתרוג לקהילה, אז לכן צריך מאוד להקפיד שלאתרוג יהיה כשרות, והכשרות מעידה על כך שהאתרוג הזה נקטף מפרדס שהייתה עליו השגחה, ו... לא היו שם מרכבות, והוא אתרוג כשר, כלומר, במובן הזה שכולו אתרוג ולא חלקים ממנו באים ממקורות אחרים. אז זה כאן הדבר הראשון. עכשיו נדבר על הפסולים השונים או על הדינים השונים שקיימים באתרוגים. אז ראשית, נתחיל מהגודל שלו. שית הגודל שלו הוא כביצה, כך אומרת הגמרא, כביצה יש בזה מחלוקת כידוע בין האחרונים, מהו גודל הביצה, אם זה 57 סמק או 100 סמק, כשיעור החזוניש 100 סמק, רב חיים נאה 57. המשנה ברורה כתב שגודל של ביצה שזמננו זה כשר, זה כמובן יותר. ראוי שלא לקנות שיעור מצומצם, לא רק בגלל המחלוקת ביניהם, בין החזון איש לבין רב חיים נאה, אלא גם בגלל שלפעמים זה יכול להצטמק, ואם זה יצטמק אז זה יחסר מהשיעור, ולא יהיה בשיעור אתרוג, אז לכן קונים אתרוג בשיעור גדול יותר, פה ודאי יש שיעור שהוא יותר גדול מאשר מה שנדרש, וצריך לכתחילה לקנות אתרוגים בשיעור הזה, או אפילו גדולים יותר. עוד דין שיש בו באתרוג הוא הדר. הדר הכוונה היא שאין בו פסול מראה. כלומר, לאתרוג צריך שיהיה מראה. המראה הראשית הוא הצבע שלו. הצבע שלו, הכוונה היא, הצבע הכשר הוא מהגוונים של צהוב, הוא הצבע המהודר יותר. צהוב או מראה של חלמון או של זהב. כל המראות הללו שממראות הצהוב, הרי המראות המהודרים, אבל האתרוג הזה, אתם רואים, הוא לא צהוב, הוא ירוק, ירוק בהיר. רבים מן האתרוגים שמגיעים לשוק הם בצבע ירוק, כיוון שהאתרוג הוא לא הבשיל
עד כדי שהוא ישנה את צבעו לצבע צהוב. יש מגדלים כאלו שהם קוטפים את האתרוגים בשלב מוקדם, הם גם יוצרים הצבה שלו, הצבה של האתרוג. אז כמובן שזה מראה יותר מודר, אבל אתרוגים רבים בשוק הם במראה הזה, ואפשר גם להצעיב את האתרוג, אבל זה תהליך שצריך לעקוב אחריו, כיוון שהצבה נעשית בתנאים ביתיים על ידי כך ששמים את האתרוג בתוך כלי, ושמים תפוחים, והחומצה שמופרשת מהתפוחים היא יוצרת הצבה של האתרוג. אבל זה מאוד מסוכן, כיוון שזה יכול מאוד להחליש את האתרוג, והעוקץ יכול ליפול. אם העוקץ נופל לחלוטין, אז האתרוג נפסל. זה יכול ליפול גם בלי זה, אבל אתמול באמת היה לנו אירוע כזה, שבזמן שבדקנו את האתרוגים שהבאנו ליישובים, אז אחד הבודקים, או אחד הרבנים, החזיק אתרוג בצבע צהוב, ופשוט כשהוא לקח אותו מתוך הקופסה, הוא נשאר עם העוקץ ביד. כלומר, האתרוג הזה הבשיל מדי, והעוקץ נשר, והתוצאה הייתה שהאתרוג נפסל. אז אכן, מי שרוצה להצעיב, שבזה כמובן אמרנו, המראה הוא יותר יפה, יותר מודר, צריך לעשות את זה מאוד בזהירות ולבדוק כל הזמן, אם זה מתחיל להציב, אז תרפו מזה ואל תחזיקו את זה יותר מדי בתוך הכלי הזה, כי כמו שאנחנו הסברנו, זה יכול לגרום לפסול. אז זה למראות הכשרים. מראה צהוב או גם מראה של ירוק בהיר, הרי הוא כשר. אבל אם זה ירוק הוא קיים מדי, אז הוא פסול, אלא אם כן הוא עתיד להציב. בדרך כלל רוב האתרוגים עתידים להציב, אבל כתחילה לא כדאי לקחת כהה מדי, אלא כמו שאמרנו, בצבעים הללו, זה כבר, רואים כבר שהוא מתחיל להציב, יש פה חלק שהוא כבר יותר בהיר, חלק טיפה יותר כהה, זה מעיד עליו שהוא נמצא על הדרך, ולכן גם אם כך הוא יהיה כל אחד, הוא בסדר, הוא כשר. יש מראות פסולים, יש מראות פסולים שהם לא שכיחים, כמו אדום, או לבן, אם כי ראיתי גם דברים כאלה, אבל המראה הפסול שאליו בעיקר מתייחסים, מי שקונה, הוא המראה השחור. כשמדבר על מראה פסול, הכוונה היא, מעיקר הדין, שהמראה הוא מתוך האתרוג. כלומר, גדל אתרוג ובתוכו יש איזשהו מראה, במקרה שלנו מדברים על מראה שחור, שרואים שזה מתחת לקליפה של האתרוג. זה די נדיר. אבל מה שהתחדש בדורות האחרונים זה מראה שחור שכנראה הוא מראה חיצוני, שהוא תוצאה מריסוס שמרססים המגדלים את האתרוג כדי שהוא לא יוזק על ידי מזיקים שונים, וכנראה שכתוצאה מזה נוצרים נקודות שחורות על גבי האתרוג. אני שאלתי מגדלים שונים, הם לא יודעים להסביר את זה, מדוע זה קורה, אבל הם מניחים שזוהי הסיבה. עכשיו, מה הבעיה? מראה פסול, כמו מראה שחור שדיברנו עליו, פוסל בחותמו של האתרוג אפילו במשהו. מה זה כך חותמו של האתרוג? אז יש כאלה שטועים לומר שהחותם זה השליש העליון. ככה מקובל בציבור לומר. שליש העליון של האתרוג זה חותם, לא נכון. אין הגדרה כזאת בהלכה. יש שלוש שיטות בראשונים. השיטה שנפסקת להלכה, יש שיטתו של הראש, שהחותם נקרא המקום שממנו האתרוג מתחיל להשתפע, לקבל שיפוע כלפי מעלה. כלומר, האתרוג הזה, אנחנו רואים שהצורה של האתרוג היא צורה שתחילתה הוא מתחיל מלמטה, הוא מתרחב בהמשך, ובאיזושהי נקודה מסוימת הוא מתחיל להשתפע בזווית כלפי מעלה. אז הנקודה הזאת של תחילת השיפוע כלפי מעלה, היא הנקודה שבין הבודקים את החותם. כלומר, היית אומר, הקו הזה הוא הקו של החותם. היית אומר, אולי אפילו טיפה יותר, אולי למעלה. כלומר, רק החלק העליון הזה, החלק שבין הוא מתחיל השיפוע, הוא נקרא חותם. כפי שאמרנו, אם יש בחלק הזה נקודה שחורה, שזה מראה פסול, אז האתרוג יהיה פסול. אפילו נקודה כרוסיקה. משהו, הרי זה פסול. אלא מאי? שאת המראה הפסול צריך לראות בראייה רגילה. מה זה ראייה רגילה? הכוונה היא איך אדם בודק חפץ, איך בודקים את רוג על פי הדין,
מסתכלים כשהיד פשוטה ואתה מסובב את האתרוג, ואז אם אתה רואה נקודה שחורה, אז זה פוסל. כדי שתראה נקודות שחורות במרחק כזה, הייתי אומר שזו צריכה להיות נקודה שחורה מאוד, בעלת שטח מאוד גדול. הנקודות הקטנות מאוד מאוד, שהרבה פעמים נמצאות כאן בחלק הזה, הן לא נראות בדרך כלל לאדם רגיל, גם בראייתו חדה לא רואים. אבל אין צורך להסתכל בזכוכית מגדלת. ולכן אנשים שהולכים בזכוכית מגדלת ומסתכלים היטב, או אפילו שמקרבים את האתרוג כדי לראות מעיקר הדין, זה לא הראייה, המבט הנכון. המבט הנכון הוא במרחק הזה. ואז בדרך כלל אתה לא רואה נקודות שחורות. אבל עם ישראל מהדר, וכשהוא קונה אתרוג, אז הוא רוצה באמת שהמראה יהיה כשר כולו. כלומר, שלא יהיה לו שום מראה פסול. ואגב, זו הנקודה חשובה ביותר. מכל הנקודות שנדבר עליהן, זה שהמראה יהיה מראה כשר. ולכן רוצים שיהיה נקי לחלוטין. אז לכן מסתכלים היטב, מסתכלים אפילו מרחק כזה, ואפילו יותר קרוב, ואז רואים. עכשיו, המראה הזה נבחן בראייה כזאת. זאת אומרת, שאתה מסתכל, לא שאתה מסתכל כך ואתה רואה, ואז אחרי שאתה מחיק, אתה אומר, כן, אני רואה אותו. כיוון שאחרי שכבר ראית את הנקודה, אז אתה רואה אותה גם בהמשך. ולכן, כפי שאמרנו, בעצם גם שיש נקודות שחורות, לרוב זה לא פוסל את האתרוג. ואמר לי אברום דובר ירבך, זה צדיק לברכה, בשם אביו רב שלמה זלמן, שהוא היה מקל בנקודה הזאת, בעניין של נקודות שחורות. אבל בדור האחרון, כיוון שברוך השם יש שפע של אתרוגים, אז אנשים רוצים שהאתרוג יהיה מהודר, באמת ראוי להדר, זה פרי הדר וברוך השם יש שפע, אז אכן מקפידים, משתדלים להקפיד, שכל החלק הזה יהיה נקי לחלוטין. אז כן, דיברנו על המראה, על מראה שחור. בחלק העליון אמרנו, צריך שיהיה נקי לחלוטין, שאפילו משהו לא יהיה בו, מהמראות הללו הפסולים. לפעמים יש מראות כאלה בחלק התחתון יותר של האתרוג, אבל כדי שזה יפסול, אז צריך שיהיה בחלק התחתון ברובו. רובו, יש אומרים, בהיקף של רובו, חזון איש אומר, בשטח של רובו מלמטה. זאת אומרת, אפילו לפי שיטה מחמירה, אז אם נניח הנקודות נמצאות מצד אחד, אז זה כבר לא רובו, כי זה רק בצד אחד של האתרוג. אז אחרי גם יש נקודות שחורות כאן. יכול להיות, וזה גם את זה ראיתי אתמול, שכל השטח למטה הוא נקודות שחורות. כל החלק התחתון הוא נקודות שחורות, ואז אמנם לפי החזולי זה קשר, אבל לפי דעות המחמירות, לפי המשנה ברורה, זה נקרא שרוב היקיפו במראה פסול, לכן אתרוג כזה לא לוקחים, כדי לא להיכנס למחלוקת. אז מה שיש במחלוקת, לכתחילה אנחנו משתדלים לא לקחת. לפעמים באתרוג, אתם רואים שיש בו צבעים שונים, הוא כבר התחיל כבר להצעיב, אז חלק ממנו הוא צהוב, חלק ירוק, זה לא נקרא שינוי מראה, זה בסדר, כיוון ש... הצבעים המתחלפים זה חלק מתהליך הגידול שלו או מתהליך של ההבשלה שלו, זה לא פוסל. כן, זה לא נקרא מנומר, כן, מנומר זה פסול, אבל זה לא נקרא מנומר, ולכן זה קשר. יש עוד מראות שמופיעים על גבי האתרוג, וצריך לדעת, צריך לבדוק אותה ולראות. אנחנו דיברנו כרגע על המראה, על הצבע. יש עוד תופעות. יש תופעה אחת שנקראת בלטלח. בלטלח, מילה בלועזית, שהתרגום שלה ביידיש, התרגום שלה זה אלים. הרבה פעמים נוצרים, אתם רואים כל מיני קווים, כמו עורק של איזשהו משהו, לפעמים זה גם יותר רחב, שנמצאים על גבי גוף האתרוג. אז בלטל רגיל, זאת אומרת, כזה מראה כזה הוא לא פוסל, אפילו נמצא בחלק העליון הוא לא פוסל. נמשוב מבחינת עידור, אנחנו שואפים שכל החלק העליון, שהחותם, כפי שקראנו, כל החלק הזה, יהיה נקי לחלוטין. אז אם אתם מוצאים את רוג, שלו הוא כזה ולמטה, יש איזה בלטל וכן הלאה, אז זה בהחלט, בהחלט את רוג יפה. שוב, המודר ביותר, שאין עליו שום דבר. זאת אומרת, לא שינוי מראה, לא נקודות שחורות וגם לא בלטח. ולא דברים אחרים שנדבר עליהם, אבל כל פנים, החותם הוא בעצם העיקר, ואם הוא נקי, כמו שאמרנו, אז הוא נחשב בהחלט לאתרוג מהודר. אבל יש כאלה בלטלח כאלו, כמו שאמרנו, עלים, שהם יותר רבים, שאם אתה ממשש אותו, אז אתה ממש מרגיש שיש פה איזושהי בליטה או משהו כזה, אז
זה אותו דבר. אם זה בחלק העליון, לא לוקחים. אם זה בחלק התחתון, צריך שזה באמת יהיה משהו גדול, שהוא מקיף את רובו של האתרוג, ואז כדאי לא לקחת אותו ולחפש אחד אחר. יש עוד תופעה, ראינו אתמול, וזה לא כך שכיח, אבל נאמר אחד מ-30 ראינו. יש עליו חזזית. חזזית זה כמו איזה פרונקל. רואים שזה משהו ש... כמו איזה יבלית כזאת, כמו מוגלה כזאת, שיוצאת, כלומר, האתרוג הוא שטוח, ויוצאת, צומחת ממנו איזו יבלית כזאת, כמו שמענו, כמו איזה פרונקל. גם כאן, אם היא בחותם, אז היא פוסלת. אם היא בחלק התחתון, אז זה בתנאי שהיא גדולה ומקיפה, זה בדרך כלל לא מצוי. שיהיו 2 או 3 חזזיות משלושת הצדדים, וזה מקיף את כל השטח. אני לא ראיתי דבר כזה מאודי, אז זה דבר לא מצוי. אבל שוב, ראוי לשים לב שאין חזזית בחלק העליון. כמו שאמרנו, העוקץ צריך שיהיה שלם. אם העוקץ נופל, אז זה נפסל. לפעמים, זה ראיתי גם כן, שחלק מהעוקץ נשבר, אבל חלק קיים, אז כיוון שחלק קיים, אז האתרוג הוא כשר. אלה דברים שיכולים להתרחש במהלך החג, לכן צריך להיזהר בעוקץ. רק אם יש מצב שבו העוקץ נפל לחלוטין ונשארה גומה, זה פוסל. זה פוסל כל שבעה. עוד פסול נוסף, שהוא רק ביום הראשון ולא בשאר הימים, זה הפסול של חסר. חסר הכוונה היא, באתרוג, האתרוג מורכב משלושה חלקים. החלק החיצוני שלו זו קליפה מאוד דקה. מתחתיה, ממש שקופה כמו צלופן, מתחתיה יש קליפה ירוקה דקה, ומתחתיה קליפה בשרנית, קליפה עבה, ואחרי זה בפנים נמצאים הגרעינים, כן, התוך, הפנים, הליבה של האתרוג. אז ראשית לפעמים רק הקליפה הירוקה החיצונית היא זו שיורדת לפעמים, לפעמים בלי מסים, אם לחצת יותר מדי על האתרוג, אז יכול להיות שאתה תגרום כאן לאיזושהי נגיעה והקליפה הזאת תהיה מגורדת, זה לא פוסל. חסר זה רק אם הייתה, אם זה היה בקליפות. אם זה היה בקליפות, בעיקר אם זה הגיע עד הקליפה הלבנה שמתחת לקליפה הירוקה. אמרנו, יש קליפה דקה, צלופן, מתחתיה קליפה ירוקה, ואחרי זה, אחרי זה הבשר, הלבן, שזה מתחתיו. חסר זה אם הגעת עד הלבן. הרבה פעמים זה נגרם מקוצים. אתמול ראינו, הביאו הרבה אתרוגים תימנים, אני אראה לכם אתרוג תימני. אז... תראו את ההבדל בין האתרוגים. יש זנים שונים בכלל של אתרוגים, יש אתרוג תימני, ויש עוד זנים נוספים של אתרוגים שמצויים בארץ, אנחנו לא נמנה אותם, אבל אתם רואים קצת את ההבדל? כן, בדרך כלל, אחד ההבדלים הבולטים, זה ראשון בגודל. האתרוגים התימנים שעלו מתימן, הם אתרוגים מאוד גדולים. הצורה שונה, כמו שאתם רואים, הצורה שונה, אם כי יש הרבה צורות לאתרוגים, זה תלוי בזנים. ויש עוד הבדלים נוספים, אבל אחד התופעות שמתרחשות, זה לא קשור דווקא לאתרוג תימני, זה שאם לא שמרו על העץ טוב ולא קצצו את הקוצים, אז שלא, וזו העבודה הכי חשובה במהלך כל השנה, זה לזמור את הקוצים כדי שהם לא ייכנסו לתוך האתרוג. אז לפעמים הקוצים נכנסים והם יוצרים איזשהו חור כזה בתוך האתרוג. אמנם הרמה מכשיר אתרוג חסר כזה שנגרם כתוצאה מקוץ, אבל ראוי לכתחילה שאתרוג יהיה שלם. ביום הראשון זה כשר, זה פסול, בשאר הימים זה כשר, היום הראשון זה דאורייתא, אז חסר פסול. בגמרא מסופר רבי חנינא שהוא היה מאוד עני והיה אוכל כל יום מהאתרוג. אבל הוא אכל מעט מאוד, כי צריך שרובו יהיה שלם. אז כנראה לו אתרוג תימני, כנראה מאוד גדול. מסופר גם לרבי עקיבא, שפעם אחת הוא בא עם אתרוג שנשא אותו על כתפו. שוב, אני מניח שזה היה זן תימני, כלומר מקורי, כנראה מאוד גדול, וכן הלאה. אז האתרוגים התימניים בולטים בין היתר בגודל שלהם, יש להם צורות שונות, אבל יש להם דוגמה
שמשווה את, את הזנים, אתם רואים את ההבדל ביניהם, כן, זה כמעט פי שתיים בנפח שלו. הצורה שלו, צריך שתהיה גידול שלו, צריך שיהיה גידול יפה, כן? יש גידולים פסולים, אם הוא נראה כמו כדור או כמו דוד, הוא פסול. לפעמים יש כאלה, לא רבים, אבל צריך שתהיה לו צורת אתרוג, וזה חלק מהנוי, אתם רואים שיש לו צורה כזאת כמו איזה מגדל, יש כאלה מורחים יותר, בזנים השני יש מורחים יותר, יש כאלה שהם יותר עדינים מבחינת הגידול שלהם, הצורה שלהם יותר מעוצבת, וכל אחד ואחד לפי טעמו, העיקר שהוא לא יהיה כמו שאמרנו כדוד או כגדרה. לפעמים יש מצב, פה לא רואים את זה, שהאתרוג נסדק, כלומר יש בו מין תעלה כזאת. אם זה דרך גידול זה כשר, כן. דרך גידול זה כשר, אבל לכתחילה, לפעמים בייחוד אם זה סדק ככה, רואים איזה סדק בגידול, מאוד מאוד עמוק, ראוי לא לקחת, קרוי לקחת דבר מה אחר. דיברנו על הפיתם, שזה עידור, שיש פיתם ויש שושנתה, אבל זה מאוד עדין. ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר שזה לא ייפול, כי זה מחלוקת, האם זה נופל, אם זה פסול הדר או פסול חסר, אם זה פסול הדר, אז זה פסול כל שבעה. אז אחרי צריך מאוד להיזהר, יש הרבה סיפורים על הפיתם שנפל, וכולי, אתם מכירים אותם. לכן, מי שקונה עם פיתם ידע שהוא צריך לנקוד משנה זהירות, שהוא מוצא מהפוסר מכניס, שהוא לוקח אותו, שזה לא ייפול. אם השושנתה נופלת, זה לא פוסל. אבל אם הפיתם נופל, אז אם הוא נופל דרך גידולו, וזה בדרך כלל האתרוגים שיש לנו, רוב האתרוגים הם אתרוגים שהפיתם נפל דרך גידולו, כפי שאמרנו, העץ הוא חלש, אז אחרי הפיתם נופל, ואז רואים שיש כאן בפנים, נשאר איזשהו חור כזה. זה בסדר, זה דרך הגידול, זה קשר. אבל אם הוא גדל עם פיתם והוא נקטף עם פיתם, אז פה אם הוא יישבר הוא עלול להיפסל. ופירוש הדבר הוא שאם הוא נשבר באופן שכל החלק העליון שלו עד הגובה של האתרוג, זו עבודת הגובה של האתרוג, אם הוא נשבר כולו, אז זה יהיה פסול. זה יהיה פסול. אם הוא נשבר ונשאר החלק העליון שלו, אז נשאר איזה משהו מעל הגובה, זה יהיה קשר. אז לפעמים זה נשבר לחלוטין, לכן זה יכול להיפסל. קורה דבר כזה, כדאי לשאול מורה הוראה, האם עדיין האתרוג הזה קשר. כמו שאמרנו, צריך לשים לב לעניין הזה. זהו, כן, עכשיו שאלות, כן. עוד פתאום, יש דרך לזהות אם נשבר לפני הצוות. כן, רואים, כי אם הוא נשבר, אז רואים שהחלק, רואים את השבירה בדרך כלל, אבל כדאי לשאול מורה הוראה בעניין הזה. הרב מנשה הביא לי פה כל מיני אתרוגים, הוא אמר שיש פה, הוא הביא לי כל מיני דברים להראות לכם, אני לא ראיתי, אני לא יודע מה הוא מתכוון, אז הוא רוצה שתוך כדי, טוב, הוא נתן לי את זה, למה הוא התכוון, ומה אתם אומרים, מה הוא רצה להביא להראות לי כאן, למה יש פה איזו שאלה, מה אתם אומרים? הוא כדור אולי הוא כדור, כן, אבל אני חושב שלא, זאת אומרת, הוא הראה לי את זה, אני זוכר, כשבדקנו, הוא הראה לי את זה, אני חושב שזה לא כדור, אני חושב שזה מראה כשר, אבל יש בו עניין אחר, מה? הוא בלי פיתם, זה בסדר, הפיתם נפל, הפיתם נפל בגידול. אבל אני חושב שהגודל, הוא התכוון לגודל. אמרנו שהגודל כביצה, זה אמנם יותר מאשר ביצה בת ימינו, אבל זה די גבולי, כלומר הייתי ממליץ לקחת משהו גדול יותר. אני חושב שזו הייתה כוונתו. מה הוא רצה כאן? אולי לזה הוא התכוון, כן, הוא אסף לי כמה, הוא אמר לי, אז הנה פה, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל יש פה בלטל, כאן רואים שיש פה איזה בלטל, יש פה איזה נקודה צהובה, אני לא יודע אם הרחוקים רואים, שזה סוג של בלטל כזה, שזה קשר, כי זה בחלק התחתון, אבל אם זה היה בחלק העליון, וזה ממש בולט, אז אמרנו, זה לא טוב, לא לוקחים אותו, כן? כן. אגן אוקיי. מה? אז תראה, החלק הזה הוא חלק כאב, החלק הזה כאן הוא חלק בעיר. הסימן שהוא הולך להצבה, אז זה קשר, כן? אז לכן הוא קשר.
שלוקחים, איך בודקים אתרוג? אתה לוקח אתרוג, אתה מסתכל מלמטה, מלמעלה למטה. זאת אומרת, אתה מסתכל, אתה מסובב אותו, ואז אתה רואה אם יש עליו איזשהו מראה, איזושהי תופעה. אני חושב שהוא הביא לי אותו בשביל להראות לכם שיש פה שינוי צבעים. אתם רואים? בצד הזה זה ירוק, בצד הזה צהוב, צהוב ירוק, צהוב ירוק. זה לא מנומר, זה קשר. בסדר? למרות שיש פה שני גוונים, זה לא נחשב למנומר, וזה קשר. ולמה זה לא מנומר? כיוון ששני הצבעים הללו קשרים, גם הצבע הצהוב וגם הצבע הירוק, אלה צבעים קשרים. אז לכן מנומר זה רק אם זה מנומר בצבעים אחרים. וזה לא, ולכן האתרוג הזה כשר, אני חושב שזה מה שהוא רצה להראות פה. הייתי אומר, אמנם זה כשר, אבל יותר יפה כשזה צבע אחיד, כן, כשאין צבעים אחרים. האתרוג הזה הוא אתרוג נקי, אמרנו דבר ראשון מחפשים ניקיון, מסתכלים עליו שהוא נקי, אז הוא נקי. פה יש פה איזה בלטל, אבל בנקודה הזאת יש פה איזשהו צבע כזה אחר, זה בלטל, אולי, כן, זה סוג של בלטל כזה, אולי צבע חום כזה, משהו בהיר, שזה לא, זה לא פוסל, גם חום כפוסל, אבל זה חום בהיר. אבל הוא התכוון לומר על הצורה שלו. אתם רואים פה, הוא פחוס מלמטה, הוא פחוס, אז זה לא פסול, אבל לא נעשה. עוד משהו, ראוי שהעוקץ והפיתם יהיו בקו ישר. זה לא כל כך, כן? אתם רואים פה זה קצת עקום. אני חושב שזה מה שהוא התכוון שאני אראה לכם. ככה אסף מכל הבא ליד. טוב, הנה פה. אני חושב שהוא התכוון לחלק התחתון. אתם רואים, החלק התחתון פה, אולי אתם לא רואים ברחוק, אבל כל החלק הזה, יש בו נקודות שחורות. מכאן, כל החלק הזה. אז זה בעצם יוצא שרובו של אתרוג, בחלק הזה הרוב הוא בצבע פסול, הוא בצבע שחור. אתם יודעים מה שאני אומר? כמו שאמרנו, כל החלק הזה כאן יש בו נקודות שחורות. אז למעשה כל החלק הזה הוא בצבע, הוא מראה פסול. אז אמנם לפי החזון הזה עוד קשה, כי החזון הזה שאומר צריך שרוב השטח יהיה, ואין פה רוב השטח, אבל לפי המשנה ברורה, כיוון שהרוב הוא מראה פסול, אז מילא זה פסול ולא לוקחים אותו. אז זהו, זה אני חושב מה שהוא רצה. אז כפי שאמרנו, קונים אתרוג, דבר ראשון שואלים על הכשרות שלו, האם יש השגחה טובה על האתרוג שהוא לא מורכב, זה דבר ראשון. אחרי זה בוחרים, מסתכלים על הצורה שלו, דבר שמסתכלים על הצורה, לראות שהוא לא כדור, זה אפשר מיד לראות, שהוא לא כדורי או לא, או שהמראה שלו הוא לא כמו המראה הזה, שהוא לא בדיוק, לא אגיד שזה פסול, אבל... ואחרי שרואים את הצורה מיד בבתה ראשונה, אז סובבים אותו, עושים סיבוב אחד, ורואים אם יש עליו, כן, אני ראיתי שיש פה למעלה, יש פה בלטל כאן למעלה, אמנם זה שטוח, הוא לא בולט, אז זה לא פוסל. יש פה נקודה שייתכן, אני לא חושב שנקודה שחורה, ושחור זה שחור כמו פחם. אז זה לא ממש שחור, זה יכול להיות, זה שחור יותר נוטה לחום, אז אני חושב שזה בסדר, אבל יש פה עוד נקודות, כאן וכאן וכאן, יש פה הרבה נקודות שחורות בחלק של החותם, כן, אמרנו שהשיפוע מתחיל מהקו הזה, פחות או יותר מהקו הזה, אז אני רואה פה נקודות שחורות, עוד ועוד ועוד, אני חושב שזה מה שהוא רצה גם לומר, להראות שנקודות שחורות, יש פה נקודות שחורות בחותם, ולכן יש פה מראות פסולים, ואנחנו לכתחילה מעדיפים, לקחת משהו שהוא נקי, לפחות בחלק העליון שלו. שיהיה לנו חג שמח, בעזרת השם. טוב ושמחתם לפני השם אלוקיכם. צריך לשמוח עם ארבעת המינים, שיהיה חג מלא שמחה, עם ישראל.